אז יום הולדת שמח לעולם, יום הולדת שמח למהטמה גנדי. למה לעולם? כי האו"ם החליט שהיום הזה, 2 באוקטובר, יום הולדתו של המהטמה גנדי, הוא היום לאי אלימות בעולם. אבל מה זה בעצם אי אלימות? המון אנשים חושבים שאי אלימות זה להימנע מאלימות. אבל זה לא. אצל גנדי אי האלימות זה בדיוק להפך. זה לא הימנעות, אלא זה פעולה. פעולה ישירה. פעולה של להוסיף על הטוב. איך אני מוסיף על הטוב? בואו נחשוב רגע. הדרך להוסיף על הטוב היא לעבוד עם כוחות אחרים. היא לעבוד עם כוח הרוח, עם כוח הנפש, עם כוח האהבה. וגנדי עשה את זה. בהתחלה הוא עשה את זה מול העם שלו. אחרי זה הוא עשה את זה בדרום אפריקה, והוא עשה את זה מול האימפריה הבריטית כולה. הוא כל הזמן הגיע מתוך ראייה של המציאות, והתבונן עליה מתוך רצון לשנות אותה כדי להיטיב איתה. אבל להיטיב איתה לא על ידי לפגוע באחר, אלא להיטיב איתה על ידי להוסיף טוב גם לאחר. כי מתוך טובתו של האחר תופיע גם טובתו שלי. אז מה זאת בעצם אי אלימות? אי אלימות היא פעולה אקטיבית ישירה כדי להוסיף טוב לעולם. ששאלו פעם את גנדי, תגיד, איך הצלחת לשנות כל כך הרבה בעולם? אז גנדי עצר וחשב ואז ענה. הסיבה שהצלחתי לשנות כל כך הרבה בעולם זה שהתאמצתי ללא סוף, והרצון שלי היה מאוד מאוד גדול, אבל ניסיתי לשנות רק אדם אחד, רק את עצמי. אז אי אלימות זה הפעולה שאדם עושה בעצמו, מתוך האמת שלו, אבל גם להביט על הכלל ולזכור את טובתו. כי כולנו חיים פה ביחד.